שלום, הגענו לצילומים של שעשועון הטריוויה של התאגיד, הצ'ייס, המרדף, ובו הצ'ייסר, הרודף, עונה על שאלות טריוויה ומוכיח שהוא האדם החכם ביותר בטלוויזיה. מולו עומדים ארבעה מתמודדים שמנסים לקחת את הכסף ולא מצליחים פעם אחר פעם. בואו נראה אם הם חושבים שיש להם סיכוי. תרגילי חימום לפני ה... קדימה. קדימה. לרקוד, גם את, לרקוד, לרקוד. מי שר הפנים של נורווגיה? עבור. וואי, מנים הסגולים שהבטיחו. אני יודע מה אני עושה, יש לך פה בעיר, אני לא... לא, לא די. לעשות טינדר, צריך לעשות. אדם אחד כבר הודח, ושלושת האחרים כמו חיות טרף, תפסו את המיקרופון שלו, את הכיסא ואת כל משהו שאין לאחור. אתה מרגיש את העוצמה כשאתה יושב פה. כאן! כאן! מה יותר כבד, טון מסמרים או טון נוצות? באיזה מגמה הרחבתי בתיכון? שאלה שלא תיכנס לשעשועות שלנו ואני לא מתכוון לענות אליה. שווים. נכון, כן יהיו, נכון? התשובה היא תמיד ג' מי אתה מתרגש לפגוש יותר? את עידו רוזנבלום או את האדם הכי חכם בטלוויזיה? את הצ'ייסר. את הצ'ייסר? כן. עידו רוזנבלום. טריוויה זה שריר, צריך לעבוד על זה. זה לא אומר אינטליגנציה, זה לא אומר חוסר אינטליגנציה. פשוט יכולת. בואו נעשה הדל. הדל, פרימה. אני מקווה מישהו רוצה להפקיד אותי בשאלות? מי אתה?